שלום, נציג לכם כעת את הרעיון שלנו, סניה קלמה, בר מגנזי וחן פורסילן, לפרויקט גמר. הרעיון יעסוק במחקר בנושא גניבת סיסמאות על ידי תהליך שחזור סיסמה באמצעות ארכיטקטורת Man in the Middle. בחרנו בנושא זה בזכות הרלוונטיות וחשיבותו הרבה של המחקר בסייבר שמתפתח בעולם, ובתוך נושא זה בחרנו בהתקפה שטרם קיימת בפועל כדי ללמוד על התנהגות המשתמשים ועל אפקטיביות ההתקפה. באופן כללי, הרעיון הוא לפתוח אתר זדוני שבו תתבצע הרשמה על ידי משתמשים, ומאחורי הקלעים השרת יקיים תהליך שחזור סיסמה בעזרת המידע שהקורבן ינדב, כל זה מול אתרים פופולריים, כך שאם השרת יצטרך מידע נוסף בעקבות תהליך שחזור הסיסמה, השרת יעביר למשתמש את השאלות הללו, בעצם כשאלות הרשמה לאתר הזדוני, באופן זה ההרשמה תיראה תמימה, וכן הליך שחזור הסיסמה עתיד להתבצע בהצלחה וללא ידיעת המשתמש, כאשר השרת מבצע את כל שלבי שחזור הסיסמה בעזרת הנתונים הללו. התוצר הסופי הוא השתלטות מלאה על חשבון הקורבן באתר הרלוונטי שרצינו, ובעצם מתבצע take over account. תחילה חקרנו את תהליכי שחזור הסיסמה של אתרים פופולריים בעולם. נציג את תהליך שחזור הסיסמה של אתר פייסבוק המתבצעת באמצעות מסרון. ראשית, יש ללחוץ על כפתור Forgot your password. לאחר מכן יש להכניס שדה מזהה המשוייך למשתמש, מייל, טלפון, שם משתמש או שם מלא. לאחר שהוכנס שדה, ניתן לשחזר את הסיסמה בכמה דרכים, על ידי חשבון הגוגל שלנו, על ידי שליחת מייל איפוס סיסמה, או על ידי שליחת הודעת מסרון. אם בחרנו שחזור דרך מייל או מסרון, נקבל קוד שלאחר הכנסתו ניתנת הרשאה לשנות את הסיסמה. דוגמה נוספת היא של אתר רדיף, בו מתבצע שחזור סיסמה באופן שונה, על ידי שאלת שאלה סודית ואימות שלא מדובר במחשב על ידי קפצ'ה. שוב נלחץ על כפתור Forgot your password. לאחר מכן יש להכניס בשדה את כתובת דואר האלקטרוני. לאחר שהוכנס שדה ניתן לשחזר את הסיסמה בכמה דרכים, מסרון SMS או שאלת אימות. באם בחרנו שחזור דרך שאלת אימות, נפתח חלון אימות משתמש על ידי תמונה ושדה שבו עונים על השאלה. לאחר שעונים נכון על שני השדות, נפתח דף חדש בו ניתנת הרשאה לשנות את הסיסמה. מכאן אנחנו נפתח שני אלמנטים עיקריים. הראשון, יצירת השרת הזדוני, שיכיל דף הרשמה תמים למראה, אשר ישתמש בסקריפטים אוטומטיים שיבצעו את תהליכי שחזור הסיסמה. השני, כתיבת הסקריפטים השונים, אשר יבצעו את תהליכי השחזור באתרים השונים, עם הנתונים שמוזנים בזמן אמת בשרת, תוך שינוי שאלות ההרשמה לאתר הזדוני שלנו, כנדרש מתהליכי השחזור באתרים הפגיעים. בשלב הסופי, כאשר השרת והסקריפטים יהיו מוכנים, נעלה אתר תמים למראה לאוויר. נגרום להרשמה של משתמשים רבים ככל האפשר, ובכך נוכל לצבור נתונים וסטטיסטיקות שונים על יעילות ההתקפה בפרט ונתונים כלליים בכלל, כמו מידת הדיוק, הריכוז והבלבול של משתמשים שונים בהרשמתם לאתרים ברשת. באמצעות הנתונים הללו נוכל להעלות את המודעות של משתמשים לסכנות הטמונות ברשת, ובמיוחד בהרשמה לאתרים חדשים ומסירת פרטים רגישים.